בגלל שכל אחד אוהב את העוגיות שלו קצת אחרת, נכין היום שלושה סוגים שונים, קריספיות, צ'ויות ושמנות שמלאות בשוקולד. לנוחיותכם הוספתי סימנויות למטה לכל סוג. אז בואו נתחיל. הראשונות שנכין תהיינה עוגיות דקות וקריספיות עם המון שוקולד צ'יפס עליהן. השיטה להכנה שלהן נבדלת מאחרות, בעיקר ביחס הגבוה של חמאה וסוכר לבן לעומת הקמח, שגורמים לעוגיה להשתתח ולהתפרך. בקערה נאחד 100 גרם קמח, רבע כפית אבקת סודה לשתייה וחצי כפית מלח. לא ממש משנה איזה סוג של מלח, אבל אם כבר שאלתם, אז אני משתמש בפלור דה סל, שבקצרה, אני מקווה שישאיר מעט חלקיקי מלח קטנים בתוך העוגיה, שיוכלו להפתיע עם מלחלחות קטנה בין ביס לביס. אחר כך ניקח קערה גדולה ואליה נכניס 125 גרם חמאה רכה, כזאת שעדיין במצב צבירה מוצק, אבל סופר רכה. נוסיף אליה 75 גרם סוכר לבן, 25 גרם סוכר חום בהיר, ובעזרת לקקן נאחד הכל יחדיו לקרם של חמאה וסוכר, כי זה כל מה שהכנסנו. אל הקרם נוסיף כפית תמצית וניל רגילה, לא משהו פנסי, וגם ביצה אחת בטמפרטורת החדר, ונאחד הכל למסה אחת. ואז נשפוך פנימה את כל תערובת הקמח. נאחד חלקית את הקרם עם הקמח בשלב הזה, כדי לא לפתח יותר מדי גלוטן בבצק. בהתחלה אולי תרגישו שאולי שמנו יותר מדי קמח, אבל תמשיכו להרבב ותאמינו בתהליך. בשלב הזה נוסיף 150 גרם צ'וקולד צ'יפס, או בעברית צ'יפס שוקולד, ונאחד עם הבצק עד לקבלת פיזור אחיד של הפצפוצים ובצק ללא קמח יבש. נכסה בניילון נצמד ונכניס למקרר למנוחה של שעה עד שעתיים לפחות, או אפילו ללילה שלם לקבלת עוגיה עם טעם מורכב יותר, לאחר לילה במקרר. נאמר בוקר טוב לבצק, ובעזרת כף או כף לעוגיות, נוציא כדורים בגודל הזה, פלוס מינוס, ישר אל תבנית עם נייר אפייה. חשוב להשתמש בנייר אפייה ולא סיליקון, אחרת לא נקבל את הקריספיות המיטבית. עכשיו, כשיש לנו תבנית מסודרת עם כדורי בצק מרווחים כראוי, ניקח קערה עם מעט מים, נרטיב את האצבעות שלנו, ונשטח את העוגיות לדיסקים נמוכים. בערך בעובי של השוקולד צ'יפס, או אפילו דק יותר. בטח חלקכם חושבים, מה הראש בצק הזה עושה? אך מניסיון של מעל 100 עוגיות, אני יכול לומר לכם שבקלות העוגיות יכולות להתפקשש, ולא לצאת קריספיות במידה הנכונה, בגלל כל מיני משתנים. לכן, שיתוח הבצק מראש יבטיח במתכון הזה עוגיות קריספיות ב-100% מהפעמים. את התבנית נכניס לתנור שחומה מראש ל-150 מעלות, למשך 12 עד 14 דקות. אתם בטח יודעים, כל תנור מתנהג טיפה אחרת. לכן אני ממליץ לשים עין ולפקח על העוגיות ולא לסמוך על התנור בלבד. בתום הזמן, נוציא את התבנית וניתן לעוגיות להתקרר מעט בתבנית. אפשר לראות שבינתיים, הן עדיין לא יבשות ופריחות כמו שאנחנו רוצים. לאחר מספר דקות, אפשר להעביר לרשת, לקירור מהיר יותר, וניתן להן להתקרר לחלוטין. לחלוטין, זה חשוב. וזאת העוגיה שקיבלנו. אני בן שי, כבר דור שני לאופי עוגיות. רוצה להשמיע לכם. עוגיה קריספית. דקה, פריחה, ועם לא מעט שוקולד צ'יפס. ככה עושים את זה נכון. עכשיו יכול להיות שאתם לא מתחברים לעוגיות הדקות והקריספיות, ודווקא אוהבים יותר עוגיות צ'ויות, לעיסות יותר, שלא מתפשרות על הטעם למען הטקסטורה. המתכון הבא הוא בשבילכם. הפעם מה שדווקא יבדיל את העוגיות הללו משאר העוגיות, הוא השימוש בחמאה מומסת, יותר סוכר חום, ובעוד מרכיבים שפשוט ייתנו טעם לא מהעולם הזה לעוגיה. ניקח 100 גרם חמאה ונמיס במחוות על חום בינוני. אבל לא נעצור כאן. נמשיך לחמם את החמאה תוך כדי ערבוב עדין ומתמיד עד להשכמה. איך נדע באיזה שלב לעצור? קצף סמיך יתחיל לעלות מן החמאה, וחלקיקים חומים ייסחו בתחתית המחוות. בשלב הזה נוציא את החמאה החומה לכלי, ונניח בצד להתקרר ולחזור לטמפרטורות החדר. אחר כך, ניקח קערה עם 100 גרם קמח. נוסיף אליו חצי כפית אבקת סודה לשתייה וחצי כפית מלח. נערבב היטב, ואז ניקח 100 גרם שוקולד, מריר 70% למביני העניין, ונקצוץ לחתיכות קטנות. השימוש בשוקולד בצורה הזו יעניק לעוגיה שלנו שוקולדיות מטורפת, והפירורים הקטנים ימסו לתוך הבצק. כאשר החמאה חזרה לטמפרטורת החדר, נוציא קערה גדולה, נשפוך לתוכה את החמאה עם כל החלקיקים שלה, ביחד עם 75 גרם סוכר לבן ו-75 גרם סוכר חום בהיר. למשימה הבאה נצטרך להשתמש במטרפה או מיקסר ידני. נקציף את החמאה עם הסוכרים,
תוך כדי ניקוי דפנות הקערה לסירוגין, עד לקבלת נוזל סמיך ומעט קציפתי. אל הקערה נוסיף כף תמצית וניל וביצה אחת קרה. נמשיך להקציף עם המיקסר ולנקות את דפנות הקערה עד שנקבל את הדבר הבא. שכחתי להוסיף קודם, זה לא חובה, אבל הוסיף עכשיו, כפית קפה מגורן שיעניק טעם עמוק יותר להוגיה. נוסיף את תערובת הקמח אל החמה ונאחד כמעט לגמרי. בשלב הזה נשפוך פנימה את השוקולד הקצוץ עם כל הפעורים הקטנים שנוצרו ונאחד הכל יחד עד הרגע שהשוקולד יתפרס בצורה אחידה בבצק ואין יותר קמח יבש בקערה. נכסה בניילון נצמד ונעביר למקרר למשך שעתיים לפחות או לילה שלם עד 24 שעות לטעמים עזים עוד יותר. בתום הזמן נוציא את הבצק מהמקרר ובעזרת כף גדולה לעוגיות ניצור כדורים הישר אל תבנית עם נייר אפייה. שימו לב לא לצופף את הכדורים יותר מדי. כדי לקבל טקסטורה מעניינת יותר על פני העוגיות, אפשר לשבור אותן לחצי או יותר, ואז לאחד חזרה בצורה הזו. את התבנית נכניס לתנור שחומם ל-150 מעלות למשך 15 עד 17 דקות. כמו שאמרתי קודם לכן, כל תנור מתנהג מעט שונה, אז שימו עין על העוגיות. בתום הזמן העוגיות ייראו עדיין רכות מאוד, אך אל חשש, הן מתמצקות בהמשך. נוסיף מעט מלח פירורי. נדפוק את תבנית העוגיות על השולחן כדי לדחוס אותן עוד יותר, ונמתין עד שיתקררו לגמרי. התוצאה שנקבל היא עוגיית שוקולד צ'יפס טעימה בטירוף, בעלת מרקם דחוס יותר, עם קצוות קריספים, ועם טעם מריר משוגע ומורכב. אבל מה אם אתם אלה שאוכלים עוגיות רק בשביל לתרוץ לאכול שוקולד, ויש לכם חשק לעוגיה שבאמת מלאה בכל טוב? תישארו למתכון הבא, כי הוא אפילו יותר טוב מהקודם. העוגיה הבאה מאופיינת במעטפת מעט קריספית, אך מעט נמוכה וסופר שוקולדית מבפנים. כל זאת תודות לשימוש במעט אבקת אפייה ופשוט הרבה שוקולד. בקערה נכניס 300 גרם קמח, כפית אבקת סודה לשתייה, כפית אבקת אפייה, כפית מלח ונערבב היטב. נוציא מחוות ואליה נוסיף כ-100 גרם פקנים או כל אגוז אחר שעושה לכם את זה, ונקלה מספר דקות על חום בינוני. נוציא את הפקנים לקרש חיתוך ונקצוץ כך שיהיו חתיכות קטנות, קצת יותר קטנות ומעט פירורים. כשסיימנו ניקח 200 גרם שוקולד, כמו שאמרנו קודם, עדיפות למריר 70%, ונקצוץ לחתיכות קטנות ורנדומליות גם כן. כשסיימנו נשים בצד. אחר כך ניקח קערה גדולה, אליה נוסיף 120 גרם חמאה רכה מאוד, 100 גרם סוכר לבן ו-125 גרם סוכר חום, ונאחד יחד לכדי קרם אחיד. ואז נוסיף שתי כפיות תמצית וניל ושתי ביצים בטמפרטורת החדר. שימו לב לסקיל. וופה, נתחיל לערבב, ואז נבין שלקקן לא מספיק טוב למשימה, ונחליף במטרפה. נערבב ונקציף הכל כמו שצריך, עד לקבלת מרקם כזה. אל הקערה, נוסיף את תערובת הקמח, ונאחד כמעט לגמרי. ואז נוסיף את השוקולד ואת הפקנים הקצוצים, עם כל הפעורים הקטנים כמובן, ונאחד הכל יחדיו. רגע, מה שלא מסתדר לי? כן. נוסיף עוד כ-100 גרם שוקולד צ'יפס, ואז נערבב. כמו שבטח ניתן לראות, הבצק הזה יבש יותר מקודמה, אך בכל זאת נשתדל לפזר את השוקולד והפקנים בצורה אחידה ככל האפשר בכל מסת הבצק. נכסה בניילון נצמד ונכניס למקרר למשך חצי שעה, רק בשביל שקצת יתמצק, ואז נוציא מהמקרר, ובעזרת הידיים הפעם ניצור כדורי בצק גדולים. כמה גדולים? כ-150 גרם ליתר דיוק, כי הגודל משנה. לפי המתכון הזה אמורים לצאת כ-8-9 כדורים כאלה, ואולי אחד מעט קטן יותר. את הכדורים נכסה בחזרה בניילון, ונחזיר למקרר למשך שעתיים נוספות, או, ניחשתם נכון, לילה שלם ואף יותר לתוצאה טובה יותר. נוציא מהמקרר, נעביר לתבנית עם נייר אפייה מספר כדורים במרווחים גדולים, כמו קודם נחצה ונפרק לחתיכות בשביל טקסטורה מעניינת יותר בתוצאה הסופית, ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות, למשך 18 עד 20 דקות. שימו עין על העוגיות, נרצה שמרכז העוגיה עדיין יהיה טיפה ללא עשוי. נוציא אותן, ניתן להן להתקרר מספר דקות, נעביר לרשת שיתקררו מהר יותר, ויאללה. האמת שהעוגיות האלה טובות יותר כשהן עדיין מעט חמימות. העוגיות המפלצתיות האלה אולי מרתיעות, אבל תקשיבו, הן לא מהעולם הזה. מלא שוקולד ביחד עם הפקנים האלה. תאמינו לי, מזל שיש הרבה עוגיות. אבל אם לומר את האמת, עוגיה אחת באמת עשויה להיות גדולה מדי. במיוחד אם כמוני, הכנתם ואכלתם מהכל לפני כן. זאת עוגיה ששווה לחלוק עם מישהו. What the...
מה קרה פה עכשיו? אוקיי, אז מה באתי לומר? עוגיות שוקולד צ'יפס הן לא עוגיות חדשות לעולם שלנו, אבל כל אחד אוהב אותן מעט אחרת. מה נעשה? זה למה עשינו היום קצת סדר. חברים, אם אהבתם, תשאירו לייק, תודה אם נרשמתם לערוץ ולחצתם על הפעמון, ונתראה כאן בפעם הבאה. יאללה ביי.